מוטי קסטל, אתה עם תוצאות סקר חדשות 14. נכון, מגי, תודה. אז גם השבוע מכון דיירקט פוז של שלמה פילבר וצוראל שרון בדק עבורנו כיצד הייתה נראית מפת המנדטים לו הבחירות לכנסת היו נערכות היום. הנה התוצאות. מפלגת הליכוד עם 28 מנדטים, זה נשאר יציב אותו דבר. המחנה הממלכתי של בני גנץ עם 16 מנדטים. אביגדור ליברמן יציב גם הוא תקופה כבר עם 14 מנדטים. יאיר לפיד ויש עתיד 12 מנדטים, זו ירידה של מנדט אחד מהסקר הקודם. ש"ס עם 10 מנדטים, יאיר גולן, העבודה, מרצ לשעבר, הדמוקרטים עם 10 מנדטים, עלייה של מנדט אחד מהסקר הקודם. עוצמה יהודית עם 8 מנדטים, גם בן גביר מתחזק במנדט אחד. וכמובן, יש לנו לאחר מכן את רע"מ עם 6 מנדטים, הציונות הדתית עם 4 מנדטים, חד"ש-תע"ל עם 4 מנדטים, והמפלגות שלא עוברות את אחוז החסימה, בל"ד והימין הממלכתי של גדעון סער, שמוסיף להיות מתחת לאחוז החסימה. בחלוקה לגושים זה נראה כך, שימו לב, מפלגות הקואליציה עם 58 מנדטים, מפלגות האופוזיציה עם 52 מנדטים, והמפלגות הערביות, שכמובן גם הן חלק מגוש האופוזיציה, עם 10 מנדטים. בשאלת ההתאמה לראשות הממשלה, ראש הממשלה נתניהו מול בני גנץ, נתניהו עם 45%, גנץ עם 32%, כאשר 23% מהנשאלים השיבו אף לא אחד מהם. בין נתניהו ליאיר לפיד, נתניהו עם 45%, לפיד עם 31%, 24% מהנשאלים השיבו אף לא אחד מהם. בשאלת ההתאמה לראשות הממשלה, ככה אנחנו רואים, נתניהו קצת יורד, לא נראה שזה אומר הרבה.